אז שלום לכולם, לי קוראים ניר מנוסי. אני בגדול, הסיפור שלי בחיים זה שאני גדלתי בעולם מאוד תל אביבי, חילוני, חילוני למהדרין, ככה אבא שלי הגדיר את הבית שלנו. ואני מתישהו בשנות האוניברסיטה שלי, אז עוד לא היה פנים אל פנים ולא היה נפש יהודי, זה היה מסע מאוד אישי כזה של גילוי והרפתקה. אז גיליתי פתאום להפתעתי הרבה את העומק והיופי שיש ביהדות, ומצאתי את עצמי במסע האחרון שציפיתי שאני אמצא את עצמי בו, מסע אל תוך היהדות, וכבר עברו כמה שנים טובות מאז, אבל אני בעצם כל הזמן בתנועה בין העולמות האלה. מה שמעניין אותי לעשות, ואני מנסה לעשות, זה לחבר את העולמות האלה, כלומר לקחת כל מיני חוכמה ויופי ותכנים שיש בתוך התורה, בתוך היהדות, ולהביא אותם החוצה, וגם להפך. לקחת כל מיני נושאים ורעיונות מהעולם בחוץ ולהכניס אותם פנימה. אז זה בשתי מילים, מי אני ומאיפה אני מגיע. ומה שאני רוצה שנעשה פה הערב, יש לנו יחידה מצומצמת, אנחנו צריכים לנצל אותה טוב. אנחנו בעצם עושים כאן איזה מין ט"ו בשבט מאוחר, אנחנו עדיין בתוך חודש שבט. ט"ו בשבט היה לפני שבוע, ואנחנו רוצים בעצם לחבר, דיברת על חיבורים, לחבר קצת את התורה ואת היהדות עם הטבע. עם ארץ ישראל, עם האדמה, עם הצמחייה, עם העצים, ועם המציאות שלנו עכשיו כאן, בנקודה המסוימת הזו בזמן. עם כל הקשיים שלה, עם כל הכאבים שלה, עם כל החוסר ביטחון שלה, עם כל הטלטלות, עם כל האי-ודאות של מה עוד צפוי, לאן אנחנו זזים. כל המציאות שכולנו נמצאים בה כבר כמה חודשים, דורשת מכולנו הרבה השראה, לקבל עוצמה, לקבל חיבור. אז אנחנו בעצם רוצים, בזמן שיש לנו כאן, מה שאני רוצה לנסות זה מין, קוראים לזה התבוננות. מתוך המרחב של היהדות, החלק שאני מחובר אליו, זה נקרא פנימיות התורה. פנימיות התורה זה קודם כל צומח מתוך המסורת הגדולה, הסודית, הקצת מפחידה חלק מהאנשים, למרות שאין מה לפחד, שקוראים לה הקבלה. אבל מתוך הקבלה צמחה תנועה גדולה ורחבה ועמוקה שנקראת החסידות. החסידות היא בעצם ניסיון לקחת את כל החוכמה הכי הכי עמוקה של היהדות, כן, אם אנחנו בתוך אווירה של ט"ו בשבט והצומח, אז יש מושג שנקרא פרדס. פרדס זה ראשי תיבות של פשט, רמז, דרש וסוד. כל קומה יותר פנימית, יותר עמוקה מהקומה הקודמת, מתחילים מהפשט הפשוט והולכים פנימה, והרובד הכי עמוק, הכי פנימי, הוא הסוד, תורת הסוד. אז הרעיון של החסידות היא לקחת, להיכנס לעומק הפרדס ולהוציא משם פירות ולהוציא תובנות שאפשר אחרי זה לחבר אותם בצורה שהיא נגישה שווה לכל נפש. שהיא לא מדברת על העולמות העליונים ועל סודות רוחניים מיסטיים, אלא היא מדברת על העולם הנפשי שלנו, על ההתמודדות שלנו כאן בעולם הזה בחיים, לא משנה מי אנחנו, לא צריכים להיות מקובלים גדולים. אז החיבור המיוחד הזה בין הסודות הכי עמוקים לבין שאלות וסוגיות וחוויות נפשיות, זה הדבר שהכי מדבר אליי, ואני בעצם בעיסוק שלי, בחיים שלי, אני מנסה גם כן להיות במטיילים, מטיילי הפרדס האלה, ולנסות להוציא מזה פירות שכולנו יכולים ליהנות מהם. אז מה שאנחנו נוטה לעשות כאן, זה בעצם לבקש מהעצים, מהמציאות הזאת של עץ, של העולם הצומח, כי הרי ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילן, לאילנות, זה כמו מין שנה חדשה, אבל הזדמנות לחשוב דווקא על הטבע העשיר והירוק והרחב שמקיף אותנו, שצומח מהאדמה שאנחנו עכשיו במלחמה עליה, זה מאוד מאוד נוגע לנו. אנחנו רוצים לבקש מהעצות, כבר אמרתי את המילה, רוצים לבקש מהעצים עצות. כן, בעברית יש משהו מאוד יפה שהמילה עץ והמילה עצה זה אותו שורש של שתי אותיות, אותו יוצא מאותה נקודה. יש משהו בעצים ובעולם שהצומח, שהוא נותן לנו עצות, נותן לנו חוכמה, ואנחנו נחלק את זה ככה, שאנחנו נלמד כאן, נחלק את זה שלושה חלקים, ונלמד שלוש עצות שאפשר לקבל אותם מתוך העולם של העצים והצומח. וגם אפשר להגיד שאם אנחנו מדברים על עצות ועל עצים, אז זה גם מאוד מחבר אותנו לעוד מילה, שהמילה הזאת היא עוצמה, והיא עצמיות. אנחנו רוצים להתעצם עם העצמי שלנו, העצמי, העצם, עצם ועץ זה גם דבר דומה, זה החלק הקשה שבנו, יש לנו בשר, זה רך, יש לנו אור, יש לנו גידים, אבל מתחת לכל יש לנו עצמות, עצמות זה החלק החזק שלנו כמו הענפים של העץ, והעצם זה הדבר הכי עצמי, הדבר שנשאר גם אחרי שהגוף
הולך לעולמו ונקבר באדמה, מה שנשאר זה העצמות, כלומר זה דבר שהוא קשור לעצמיות שלנו, משקף את העצמיות שלנו. יש גם את העצמיות שלנו בתוך הלב פנימה של כל אחד מאיתנו, שלנו כעם, מציאות של מלחמה, מציאות של קונפליקט, היא בעצם כולה קורית כדי שנתחבר מחדש לעצמיות שלנו, אז זה גם קשור לעצים ולעצות, וזה בעצם מה שאני רוצה שככה ישרה מעל הכל. אני גם יודע שאתם כולכם לומדים מנהיגות, אז גם את הדבר הזה, אני מצרף כאן ללוח, שנרצה שהעצות האלו יהיו מכוונות לשאלות שמנהיגים מתמודדים איתם. בסדר, אז עכשיו אנחנו רוצים להתחיל מהעצה הראשונה. העצה הראשונה מתחילה משאלה נורא פשוטה. השאלה הפשוטה היא, למה ט"ו בשבט חל בט"ו בשבט? למה מכל השנה, מכל הרגעים, מכל העונות, זה דווקא קורה בתאריך הזה, ט"ו בשבט 15 בשבט אמצע חודש שבט? למה? מאיפה זה הגיע? השנה היהודית יש לנו 12 חודשים, תשרי, חשוון, כסלו, טבת וכולי, זה מחולק לארבע עונות. והעונות האלה פחות או יותר מקבילות לכל פעם שלושה חודשים. תשרי, חשוון, כסלו, זה סתיו. אחרי זה טבת, שבט, אדר, זה חורף. אחרי זה ניסן, אייר, סיוון, זה אביב. ואחרי זה תמוז, אב, אלול, זה קיץ. וזה נקרא, אנחנו משתמשים עם המילה עונות, אבל המילה המסורתית יותר שהשתמשו בה פעם זה תקופות, וקוראים לזה על שם החודש הראשון, זה נקרא תקופת תשרי, תקופת טבת, תקופת סיוון, לא, תקופת ניסן, סליחה, ותקופת תמוז. אז אם אנחנו הולכים מהמבנה הזה, אז איפה שבט נמצא? הוא נמצא בתקופה של החורף, התקופה שנקראת טבת, שבט אדר. אז אם זה שלושת החודשים האלה, יוצא שט"ו בשבט זה בדיוק אמצע החורף. השנה זה קצת שונה, כי זה שנה מעוברת, אז זה שני חודשי אדר. לכן אנחנו יחסית בשלב מוקדם יותר בחורף. כי אנחנו מנסים הרי בלוח העברי לעבר, עיבור השנה, כי אנחנו בעצם עושים עיבור זיווג בין מחזורי הירח שאנחנו לפי הם בנויים החודשים שלנו, לבין הסיבוב של השמש, המחזור של כדור הארץ סביב השמש, שהוא יוצר, בונה את העונות שלנו. אנחנו מעברים ומזווגים את השמש והירח. אז לכן מוסיפים את החודש של העיבור, כשרואים שמגיע האדר ועדיין האביב רחוק, אז בעצם מוסיפים את החודש הזה. היום זה כבר כתוב בלוחות, פעם זה היה ממש כל פעם, כל שנה לא ידעו. זה היה לפי המזג אוויר, לפי כמה קר או חם, מוסיפים את האדר. אז בשנה מעוברת זה יוצא ארבעה חודשים, אבל זה היה יוצא מן הכלל, באופן הכללי, יש לנו טבת שבט אדר, יוצא ששבט זה אמצע החורף. אוקיי, אבל מה זה אומר שזה אמצע החורף? אז ההסבר של חז"ל הוא מאוד יפה. חז"ל אומרים, באמצע החורף כבר בעצם עברנו, זה הופכים תקליט, עברנו את רוב הגשמים. זה נקרא יצאו רוב גשמי שנה. רוב הגשמים כבר ירדו, האדמה ספוגה במים של הגשם, ואז רש"י מביא ביטוי נורא נורא יפה, שכל פעם שתהיו בט"ו בשבט, אני מקווה שתזכרו את הביטוי הזה ותחשבו על הביטוי הזה. אנחנו גם נבין אותו עכשיו בצורה נפשית. הביטוי של רש"י הוא שברגע הזה, בזמן הזה של ט"ו בשבט, אמצע החורף, שכבר רוב הגשם ירד ונספג באדמה, אז השרף עולה באילנות. השרף עולה ומטפס בתוך האילנות, בתוך העצים. השרף זה בעצם הנוזל שמעלה את המים שספוגים באדמה לתוך כל הצמחים, בתוך הגבעולים, בתוך העצים. עכשיו בואו נסתכל רגע על הדימוי הזה. מה זה אומר הדימוי הזה? שיש חורף וקור, ועוד אין לכאורה הרבה פרחים ופירות, זה רק עכשיו הולך להתחיל, אבל יש איזה תהליך נסתר, תת-קרקעי של שרף שעולה בחשאי בתוך האילנות. בדרך כלל כשמסתכלים על היסודות בטבע, על החומרים בטבע, אז יש אפיון כזה שיש שני היסודות הכי בולטים, הכי ציוריים, זה מים ואש. ומים, הנטייה שלהם זה לרדת למטה ולזרום, הם תמיד שואפים להיקוות במקומות הכי נמוכים, הם נוזלים וניגרים ויורדים למטה. והאש היא בדיוק הפוך, האש היא בוערת והיא עולה והיא שואפת למעלה, וזו תנועה פלאית כזאת שמתנגדת לכוח הכבידה, היא כל הזמן רק רוצה לעלות יותר למעלה. אבל יש מצבים שבהם המים עולים. הם עולים במעיינות, לכן זה נקרא מעיין המתגבר, כי הוא צריך להתגבר על כוח המשיכה, והם עולים כשהם מתעיידים, כשהם במצב רתיחה, כעדים, והאופן השלישי, שאולי הוא העיקרי, זה שהם עולים בתוך הגבעולים ובתוך הגזעים של כל הצמחים. ואז זה נקרא פתאום שרף. זה נוזל, זה רובו מים, אבל קוראים לו שרף. למה? כי זה מים שמסגלים את התכונה של האש.
הם כאילו, הם קרירים והם כבדים, אבל משהו אצלם פתאום מתחמם מבפנים, והם מתחילים לטפס למעלה. הציור הזה של השרף שעולה באילנות, הוא בעצם ציור של התעוררות. חורף זה מצב של הרבה הרבה מים, של הרבה חושך. אפשר להגיד שבמעגל השנה החורף הוא יחסית הלילה של מעגל השנה, כלילות ארוכים, והקיץ הוא היום של מעגל השנה. זה כמו איזו יממה ארוכה של שנה. ובתוך החורף הזה, חורף זה מזה במילה לחרופ. אנחנו חורפים, שנת חורף, זה זמן יותר מנומנם, יותר כבד, יותר חשוך, קצת כמו מים שהם יורדים למטה. אבל מסתבר שבאמצע, אמצע החורף, אמצע השינה, אמצע החושך, ממש באמצע, מתחילה היקיצה של הקיץ. אם חורף זה מלשון לחרופ, אז קיץ זה מלשון יקיצה והתעוררות. הקיץ, אנחנו חושבים שיש עוד המון חודשים עד שמגיע הקיץ. יש לנו עוד חודש וחצי, חודשיים וחצי עד שיגיע האביב. עד שיגיע הקיץ, קיץ זה הכי רחוק, זה עוד חצי שנה, זה הקצה השני של השנה, של מעגל השנה. אבל בעצם זה לא נכון. גם כשנראה על פני שטח שחשוך וקר וכבד, יש תהליך תת-קרקעי של התעוררות. והוא מתחיל דווקא בזמן הכי חשוך. כמו שאומרים, לפי המשל הזה שבהכי חשוך לפני עלות השחר, אז זה גם מתבטא במעגל השנה, וט"ו בשבט זה הנקודה הזאת. בתוך הרגעים הכי חשוכים שלנו, והכי שחורים, והכי שנראים כמו איזה מין חורף, בסיפור שלנו, בעצם יש איזו בעירה פנימית, תת-קרקעית, שמתעוררת ועולה, ועכשיו מתחילה לבצבץ, מוצאה את הפרחים הראשונים בשקדיות, וזה נקרא הזמן שמתחילה חנתת הפירות, כלומר, כמו התאנה חנתה פגיה, היא מוצאה את הפירות הכי קטנים שלהם, מתחילים להופיע. זה קורה דווקא כבר בחורף. אנחנו עכשיו עוברים תקופה חשוכה. היה חושך גדול לפני כמה חודשים, ובעצם החושך הזה נמשך ונגרר בכל יום עם הבשורות הקשות שלו. ואנחנו לא בסוף של זה, אנחנו לא בסוף החורף שיכולים להגיד, הנה האביב מגיע. הפוך, יש הרגשה מאוד חזקה, אנחנו פה בצפון, שהדברים מתחממים לעוד מערכות ועוד התפתחויות שאנחנו לא יודעים לאן יובילו אותנו. ובתוך מצבים כאלה, בתוך רגעים כאלה, נורא נורא חשוב ללמוד מט"ו בשבט את השיעור הזה. זה אמצע החורף, זה שיא הגשם, זה שיא הקור, אבל בדיוק ברגע הזה השרף עולה באילנות. מתעוררת מתוכנו, כולנו רואים את זה, מרגישים את זה. אני בטוח שאתם מדברים על זה פה וחווים את זה באיזשהו אופן. שמתוך עם ישראל, מתוך הזיקה שלנו למקום הזה, שאולי התחלנו לקבל אותו כמובן מאליו יותר מדי, מתחילה להתעורר בנו איזו בעירה, רואים את זה בדור הצעיר, יש הנהגה יותר חורפית, חורפת, מיושנת, ויש המון אנשים צעירים יותר שמרגישים שזה לא יכול להימשך ככה, חייב להיות אחרת בדור הבא. צריך הנהגה שתחשוב הרבה יותר רחב, הרבה יותר בגדול, הרבה יותר ביחד, הרבה יותר על כולם. ולדבר הזה יש לזה שם, כמו שתיארנו את זה על החורף והיקיצה, יש לזה גם ביטוי שנאמר על עם ישראל. נאמר בלשון נקבה על אישה, אבל זה משל לעם ישראל, בשיר השירים, כתוב, אני ישנה וליבי ער. אפשר להוסיף גם, ליבי ער, זה רומז למילה בוער. הלב ער והלב בוער, יש את הבערה, את השרף, שעולה באילן גם במצב שנראה כמו שינה. אז זה בעצם העצה הראשונה, הנקודה הראשונה לקבל מט"ו בשבט, לקבל מהעצים, עצת ההתעצמות הראשונה שלנו לסשן הזה שלנו. אז אני מקווה שהביטוי הזה ילך איתכם, ובעיקר הרעיון שמאחורי הביטוי הזה ילך איתכם. ותזכרו אותו, זה ביטוי יפה מהמקורות, הוא מגיע מרשי על הגמרא, ששואלת את השאלה למה דווקא התאריך הזה, והביטוי הזה כשפותחים אותו, מתבוננים בו, מרגישים אותו, ומסתכלים על כל המכלול ההקשרים שלו, אז לומדים את מה שהרגע אמרנו, מה שניסינו ללמוד. הרעיון הזה של ההתעוררות בתוך המצב שעל פני השטח בחוץ נראה חשוך וקשה וחורפי. אז זו הייתה עצה מספר אחת. עצה שתיים היא קשורה לשאלה, לפסוק, כי האדם עץ השדה. כבר התחלנו בעצם להשוות את האדם לעץ, בגלל שאמרנו שכמו שהשרף עולה באילן, גם בתוכנו פנימה יש איזו בעירה פנימית. אבל עכשיו אנחנו ניקח את זה ליותר רחב, יותר מפורט. יש מין, גם כן בתורת החסידות, התבוננות כזאת, רעיון שאומר שהחלקים של העץ, אם נחלק את העץ לכמה חלקים בסיסיים, מקבילים לחלקים בנפש האדם. אפשר להגיד את המשפט הזה כי האדם עץ השדה, זה רעיון. שהעצים צומחים וגם אנחנו צומחים, והעצים שואפים למעלה,
וגם בני האדם שואפים למעלה, זה דבר מיוחד, כי רובם ככולם של בעלי החיים, התנועה הבסיסית שלהם היא תנועה אופקית. או שהם הולכים על ארבע, או שהם זוחלים, או שהם עפים, או שהם שתים, אבל זו תנועה יחסית יותר אופקית. העמידה, ואם יש מדי פעם איזה חיה זקופה, פתאום קנגרו עומד על שתיים, פתאום איזה קוף נעמד על שתיים, פתאום איזה דוב נעמד על שתיים, דבר מיוחד, מפתיע, מזכיר לנו אותנו, אבל זה דבר נדיר בטבע. אבל החיה שהיא כולה זקופה, זה האדם, וזה כמו העץ, גם העץ, הצמחים, יש להם נטייה להיות זקופים, הציר שלהם הוא ציר של להיות עם שורשים באדמה ועם הראש ששואף לעלות אל השמיים. אבל זה נשאר עדיין מאוד כללי כזה, אוקיי, אז האדם הוא קצת עץ, והעץ הוא קצת אדם, אפשר לכתוב על זה שירים. אבל כשפותחים על זה, פותחים, מפתחים את המבנה של עץ לכמה חלקים, זה נהיה הרבה יותר מעניין. וזה עצה שנייה שאני מקווה שאני אצליח לצייד אתכם בה, ושתלכו איתה בהמשך החיים שלכם, וזה ייתן לכם כוח ב, או השראה או מחשבה לכל מיני צמתים בחיים. מה הם ארבעת החלקים הבסיסיים של כל עץ? אז יש שורשים, ויש גזע, ויש ענפים, ואז בקטגוריה הרביעית נשים את כל מה שצומח, שזה בעצם עלים ופרחים ופירות. זה, נשים, זה יהיה השלב הרביעי. אז יש לנו שורשים, יש לנו גזע, יש לנו ענפים, ויש לנו את כל מה שהעץ מוציא, שזה עלים ופרחים ופירות. אז בואו נתחיל רגע להסתכל מהקצוות. והקצוות מאוד חשובים. קודם כל, יש תמיד ציור כזה שמציירים בהמון מקומות, שרואים עץ, אבל עם החלק התת-קרקעי שלו, ואז רואים שזה מין תמונת מראה, נכון? יש לו המון ענפים שעולים למעלה, עם כל משהו מצמיח, ויש לו את כל השורשים שלו, וזה ממש יכול לראות כמו איזה משהו סימטרי, שגם כן מזכיר שיש עוד עולם ומלואו מתחת לפני השטח שאנחנו לא רואים אותו, כמו מין עץ כפול כזה. אבל אם נחשוב על זה רגע, שני הקצוות שתיארתי, שזה בעיקר השורשים למטה והעלים למעלה, אני מתמקד בעלים דווקא, זה מקורות האנרגיה של העץ. כי לצמחים יש דבר נורא מעניין, מצד אחד הם נטועים באדמה והם שותים מים, וכל מיני חומרים מזינים שיש באדמה, אבל זה לא מספיק. עולם הצומח לא בנוי רק על זה. יש לו עוד מרכיב נורא נורא גדול, שכולנו למדנו עליו בבית ספר, הוא נקרא פוטוסינתזה. העלים הירוקים סופגים את האנרגיה של השמש, והם לוקחים אנרגיה של אור, והופכים אותה לאנרגיה כימית. הופכים אותה לסוכר, לפחממות. דבר מדהים. יש עלה, ולעלה יש איזה מין מנגנון מופלא בתוכו, שיכול לקחת אור ולהפוך אותו לחומר. הוא גם לוקח את המים והוא מקבל מהם אנרגיה וכוח, אבל הוא גם לוקח את האור. הוא יונק משני הכיוונים. והאדם הוא עץ שדה. אנחנו צריכים שורשים. שורשים זה חיבור למקום, זה חיבור להקשר, זה חיבור למשפחה, כמו עץ משפחה. זה חיבור לעם, זה חיבור להיסטוריה. באמת אנחנו צריכים שורשים. בלי שורשים אנחנו תלושים. אנחנו כמו איזה משהו שצף, הוא לא יונק. כשהתחלתי את המסע של ההתקרבות ליהדות, אז פגשתי רב מיוחד שקראו לו הרב עדין שטיינזלץ. הוא מפורסם, הוא זכה פרס ישראל כי הוא תרגם את כל התלמוד לעברית. זה היה מפעל חייו, הוא עושה עוד הרבה דברים, איש מיוחד וטבעוני ומצחיק וחכם. ואחד הדברים שהוא אמר לי, ולא רק לי, לכל מישהו פגש כמעט, הוא אמר לו, תבדוק את השורשים שלך. השורשים של המשפחה שלך, של המנהגים שלה, של דברים שהם עשו, המקומות שהם באו מהם. בלי שורשים, אנחנו, פעם גם היה לו משל יפה, הוא אמר איך הסינים עושים את העצים הגמדיים שלהם. הם כל פעם חותכים להם את השורשים. מתחיל לגדול, חותכים לו את השורשים, באופן שיטתי ועקבי. חותכים לו את השורשים, זה מאוד יפה, אבל זה גמד. אנחנו נהיים גמדיים אם אנחנו גדועים מהשורשים שלנו, אז אנחנו צריכים שורשים. אבל גם זה, עם כל היופי והעומק והכוח שנותנים לנו השורשים שלנו, אנחנו צריכים גם את השורשים העליונים שלנו במרכאות, שזה העלים והיכולת הזאת לעשות פוטוסינתזה. לקחת פוטו, פוטון, אור. אור זה משהו רוחני כבר. יש לנו, גם כעם, עם ישראל, וגם לכל אחד מאיתנו, אנחנו, אם אנחנו רק ננסה לחיות עם שורשים ארציים, עם פרנסה, ועם הקשר, עם עבודה, ועם קהילה, הכל דברים טובים ויפים. אבל אם זה רק הדבר הזה, זה לא יחזיק. זה דבר ללמוד אותו מהעצים
מהעולם של הצומח. אנחנו צריכים גם אור. אור זה השראה, זה תודעה, זה לימוד, זה תורה, זה בשורה. זה משהו שמגיע ממקום שהוא גבוה מאיתנו, הוא לא מרגיש חומרי, הוא מרגיש רוחני, הוא מרגיש שהוא מאיר לי את הנפש, מאיר לי את הלב, מאיר לי את העיניים. אם לא מוצאים את זה, צריך לחפש את זה. זה מסתתר, בעולם הזה הוא עולם חשוך, כמו החורף הזה. אז זה מלפעמים מתחבא בצורה של ניצוצות, צריך למצוא את המורים הנכונים, צריך למצוא את המקומות הנכונים, למצוא את הספרים הנכונים. לא כל אחד מדבר אליו דבר אחר. כמו שיש לנו שורשים למטה, יש מושג שנקרא שורש נשמה. יש לנו שורשי נשמה, יש לנו קודם כל בעם ישראל היו 12 שבטים, אז זה כבר 12 שורשי נשמה. הכהן הגדול היה הולך עם, על החזה שלו, היה לו 12 אבני חן, כדי שהוא יוכל לזהות את החן המיוחד של כל שבט. לכל שבט היה חן, היה יופי, היה צבע, סגנון, דגל, נוסח סידור תפילה שונה. אבל חוץ מזה יש גם לכל אחד ואחד את השורש נשמה האישי שלו. זה גם שורש, זה השורש הפוטוסינתטי הזה, שהוא יונק מלמעלה, יונק אור. צריך למצוא את הקרקע הרוחנית שמתאימה לשורש שלי, ולהתחבר לשם, ולנוק משם, ולא לוותר על זה. גם כל הסביבה אומרת, מה אתה צריך את זה? מה אתה צריך את כל הרוחניות הזאת? זה מספיק לך לחיות יפה, להיות מאושר, להיות שמח, יש לך פרנסה, יש לך זוגיות, יש לך חברים, יש לך טיול פעם בשנה. אבל זה לא מספיק, זה לא נכון. ואנשים מרגישים את זה במוקדם או במאוחר. הם מרגישים שהם מתייבשים במישור הזה, למרות שיש להם עולם ומלואו של חיים ושל חיות מהשורשים שבאדמה, אבל לפעמים זה יקרה להם בגיל מבוגר, וחבל שזה לא קרה קודם, ולפעמים זה מתעורר מוקדם יותר, הרגע שזה מתעורר, זה הרגע שזה צריך להתעורר. ואז צריך להגיד, אוקיי, עכשיו חוץ משורשים למטה, אני חייב מקור השראה, מקור של תורה, מקור של אור, שיזין לי את הנשמה ויגדיל אותי מלמעלה. אז זה שני הקצוות. עכשיו יש שני מישורים באמצע וגם למעלה, עוד לא דיברנו על הפירות והפרחים. אז מה זה גזע? שורשים, זה אמרנו, זה חיבור לעם, למשפחה, לקהילה, לעבר, להיסטוריה. מה זה גזע? גזע זה היכולת לעמוד במקום ולדעת להתעקש על זה בצורה טובה. יש עקשנות לא טובה, וכתוב שאדם צריך להיות לעולם רך כקנה ולא קשה כארז, נכון? יש ביטוי כזה. גם כן מגיע מהגמרא, שתמיד צריך להיות רך כקנה ולא קשה כארז, אבל זה לא מדויק. כשמעמיקים בזה מדייקים, רואים שאותו קנה רך, שאומרים איזה יופי שהוא רך, הוא קנה שהוא מחובר לאדמה, אבל אז הוא יודע להיות רך, הרוח הולכת לפה, הולכת לפה, הוא לא מתפעל, לא נשבר. עץ קשה, הרוח תשבור אותו, אבל הקנה הרך, הוא ידע להתאים את עצמו לרוחות הזמן ולמצבים. אבל אם הוא יהיה תלוש, אז מה זה שווה כל הרכות שלו? הוא סתם יעוף ברוח ולא יקרה איתו כלום. בעצם, הדבר הנכון הוא להיות גם קצת קשה כארז, במובן שאתה צריך להיות נטוע במקום אחד, שזה קצת גזע שלך, ומשם אתה רוצה להיות רך. אז הגזע זה היכולת להיות מחובר למקום אחד ומשם לצמוח. ולא לתת לרוח ולאופנה ולטרנד ולהשפעה חברתית לבלבל אותך, להוציא אותך, מה שקוראים היום בשפה של היום, קוראים לזה מהסנטר שלך. אצלנו זה משתקף בגוף שלנו, בעמוד שדרה שלנו. צריכים עמוד שדרה, אנחנו לא רכיחות עם שריונים. אנחנו בעלי חוליות, שזה גם אמרנו, העצמות זה מזכיר את העץ, כל אחד צריך את העמוד שדרה שלו, שזה הגזע שלו. אז זה שיעור ראשון ללמוד מהגזע. ושיעור שני ללמוד מהגזע, זה שהגזע רק מוסיף טבעות, הוא לא מוחק טבעות. למחוק טבעות זה להגיד, עשיתי טעות, או היה לי ילדות לא טובה, או עבר לא טוב, לא בגלל טעויות שלי, אולי בגלל טעויות של אחרים, אולי בגלל דברים שקרו לי ועשו לי, אולי בגלל טעויות של ההורים שלי, אולי טעויות שלי. אבל אני לא מוחק טבעות, אני רק מוסיף טבעות. ואם כרגע הטבעות שיש לי נראים לי קשים ולא טובים וכואבים, ואני לא טוב לי עם החיים שלי כרגע, אז כל מה שאני צריך לעשות זה להוסיף עוד כל כך הרבה טבעות, עד שהמקום היחסי של הטבעות הקיימות יהיה קטן, וימשיך להיות יותר ויותר קטן, ביחס לטבעות החדשות והבריאות והשמחות,
שאני אבנה מסביב לדבר הזה. אי אפשר למחוק את העבר שלנו, לא צריך למחוק את העבר שלנו. הוא חלק מאיתנו, הוא תמיד יישאר חלק מאיתנו. המשקעים של העבר הם בתוכנו. אבל התודעה לא צריכה להיות, אני שקוע בעבר, אני כועס על העבר, אני מתמרמר על העבר, אני רוצה לגדוע את העבר, לגדוע וגדע וגזע, זה מילים קרובות מאוד, דלת וזיין. אני לא רוצה לגדוע את הגזע שלי, זה הגזע, זה מי שאני, זה עשה אותי למי שאני. מה אני מתמקד? אני אוסיף טבעות. אני אוסיף טבעות בריאות, אני לא מתכחש לפגמים שלי, אני לא מתייחס לעבירות שלי שעשיתי בעבר, אני לא מתייחס לטרה, אני לא מתעלם. אני לא מתעלם מהעבר שלי, ואני לא מתעלם מהטעויות שלי, ואני לא מתעלם מהטראומות שעברתי, או הכאבים שאני נושא איתי, אבל אני מוסיף טבעות, מוסיף, וזה מבריא את המכלול, ואז רואים את הסיפור חיים שלי, והוא הולך ונהיה יותר ויותר שלם ובריא ושמח. אז זה גזע. והענפים. ענפים זה שמתוך הגזע אני רוצה להתפשט ולהיות מחובר ובקי ומתמצא בתחומים ענפים, בכל מיני תחומים. יש כל מיני ענפים, כמו שאומרים, יש ענף במקצוע ויש ענף בידע, יש ענפים במדע וענפים בתעשייה. ואני רוצה מתוך המרכז הזה לבנות את הענפים שלי, להתפרס לפה ולפה, וכל ענף זה עוד שמחה ועוד פרי ועוד יצירה. ושימו לב לעוד דבר יפה, המילה ענף מאוד קרובה, מאוד דומה למילה כנף. הפריסה של הענפים לצדדים מזכירה פריסה של כנפיים. והיא מתאפשרת מתוך זה שהעץ עומד במקום, שיש לו שורשים ויש לו גזע, אז הוא יכול לפרוס כנפיים. תראו דבר יפה, כשמדברים על ציפורים ועופות, יש שני מילים, מילה ציפור ומילה עוף. ציפור זה בגלל שהציפורים מצפצפות או צופרות. אז לכן הם נקראות ציפורים, בגלל הקולות שמשמיעים, שמיוחדים להם, כל הצפצוף של הציוץ של הציפורים. והמילה השנייה זה עוף. עוף זה בגלל שהיא עפה. אבל זה גם מתחבר למילה ענף. הציפור נחה על הענף, יש קשר בין ענף לכנף ללעוף. הענפים זה פריסת הכנפיים שלי שהולכים וגדלים ושולחים זרועות, שולחים אצבעות לתחומי חיים השונים שאני נוגע בהם, אני מתפתח בהם, אני משכלל את עצמי בהם, וזה ההתפתחות. ואז אחרי כל הבנייה של הדבר הזה, אז יש גם את מה שאני מפיק ונותן לעולם. המתנות והדברים שאני נותן לעולם. שזה אמרנו פירות ופרחים ועלים. איך אפשר לנסות להסביר את שלושת הדברים האלה? אז יש משהו מאוד יפה שיש פסוק בתחילת תחילת תחילת ספר תהילים, שרק פותחים ספר תהילים מזמור א', אז כתוב אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב עצים לא ישב. ואז הפסוק השני אומר והיה כעץ שלטול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא ייבול. אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא ייבול. חז"ל אומרים מה זה הפירות ומה זה העלים? הם אומרים, הפירות, אפשר לצרף לזה את הפרחים גם, זה כשיש מישהו שהוא תלמיד חכם או צדיק או איש כזה מרשים, אז הפירות שלו זה הדברי תורה שלו, זה הדברי חוכמה שלו, זה הפירות שהוא נותן. מה זה העלים? העלים זה הדברים שהוא מדבר סתם ביום יום, שהוא מתעסק בכסף ומתעסק באוכל, זה מה שנקרא משיח לפי תומו, מלשון שיח, השיחות הרגילות שלו, היום יומיות שלו. אז אם נעשות לו פה איזה סדר, אפשר להגיד שהפירות זה הרעיונות שלנו והמחשבות שלנו, מה שבא מהשכל שלנו. השכל מפיק פירות, שאחרי זה מהם צומחים עוד עצים ועוד פרחים ועוד המון המון דברים. זה כמו החינוך שאחרי זה אני יכול לתת לילדים שלי. אני צובר מחשבה והשכל הזה יוצא בפירות. הפרחים זה מבטא יותר את הרגש שלי. אם אני אדם אוהב, אם אני אדם טוב, אם אני אדם שמח, אם אני אדם משמח, אז אני מוציא פרחים, והפרחים זה לא פירות, אבל זה עושה המון ריח טוב, ריח זה רוח, זה מפיץ ריח טוב בעולם. אז יש לי פירות ויש לי פרחים, זה השכל והרגש, והעלים, כמו שאמרנו, זה השיחות שבאות מהתת מודע שלי. בתת מודע שלי אני פשוט מוציא המון המון עלים, המון המון צמחייה שצומח, זה יוצא ממני, יש פה שכל ויש פה רגש, ויש פה את התת מודע שאני מפטפט בו. ומדבר בו, לפטפט, זה גם מתחבר יפה, יש ביטוי עיקר ותפל, עיקר ותפל זה בעצם הגבעול והעלה. תפל זה העלה שיוצא מהצד של הגבעול, הגבעול זה העיקר. אז
התפל הזה, התפלים האלה, העלים האלה, זה כמו פטפוטים שאנחנו מדברים, יוצאים באופן טבעי, כי זה פשוט מראה איפה אני מונח, איפה אני נמצא. אז ברגע שאני מתקן את עצמי בכל הקומות, בשכל שלי, אני לומד ואני חושב, יוצאים פירות טובים, אם אני בונה את עולם הרגש שלי נכון, אז אני אפיק פרחים לעולם, אנשים ירגישו שהם פוגשים אותך, פוגשים אותך, שכמו שאומרים על מישהו, איזה פרח הוא. והעלים זה פשוט ההתנהגות היומיומית, השפת גוף שלנו, והדברים שאנחנו אומרים, והדברים שאנחנו עושים, וההתנהגות שלנו, שאם יש הרבה עלווה, בריאה וטובה, אז זה גם משמח את העולם, מביא ירוק בעיניים, מביא שמח בעיניים. אז זה העצה השנייה שלנו, העצה גדולה, שהיא בעצם העצה היא להתבונן בחלקים של העץ. אז היה לנו, העצה הראשונה הייתה על השרף שעולה באילן, העצה השנייה הייתה על החלקים. יש לכם כוח לעצה שלישית? אז עצה שלישית, עוד שיעור, אני מקווה שאחרי זה, אפילו תרשמו לעצמכם את זה באיזה משפטים, כי אני חושב, מה שאני אומר לכם פה זה דברים שלי הם תרמו בחיים, שנרגע שנותנים לי השראה ונותנים לי כוח בכל מיני מצבים ורגעים, אני מקווה שזה יעשה גם לכם אותו דבר. העצה השלישית היא באיזשהו מקום הכי עמוקה, אני חושב, והיא הכי קשורה גם להנהגה. ולהנהגה בדור הזה במיוחד. והעצה השלישית קשורה בעצם השאלה, מה זה בכלל עצה? מה זה עצה? מה מאפיין את המילה הזאת? יש פסוק במשלי שאומר, אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה נגד השם. או לפני השם, לא זוכר. וזה נהיה מילה נרדפת. יש חוכמה, יש תבונה, יש עצה. אחת המילים בעברית, יש כמה מילים לשכל או למחשבה. אבל מה בכל זאת מאפיין ספציפית את המילה עצה? מה זה אומר עצה? אז אפשר להגיד שעצה זה חוכמה שנותנת לך את החופש להחליט אם לקבל אותה או לא. במובן הזה עצה זה מאוד דומה וקשור למילה הצעה. עצה היא הצעה שאתה יכול לקבל, אתה יכול לא לקבל. אבל אני מאוד מכבד אותך כשאני נותן לך אותה. אחרת הייתי נותן לך פקודה. או הייתי מנסה להוכיח לך את זה. אפילו הוכחה יש בה משהו קצת מבהיל, וכאילו קצת מנסה להכריח אותך לקבל את המסקנה שאני רוצה להגיע אליה. אז אני מנסה להוכיח לך את זה בכל מיני צורות. אז הוכחה היא קצת מכריחה אותך להגיע לאיזו מסקנה מסוימת. עצה זה משהו אחר. עצה זה שאני אומר, תראה, הנה איזו תובנה, ותראה מה זה עושה לך. תתבונן בזה בעצמך. איך זה קשור לעצים? הרי אמרנו שכל הדבר הזה ללמוד משהו מהעצים. אז תראו דבר נורא מעניין. יש מין סולם כזה, מסתכלים על הטבע. הסולם הזה מחלק את כל הטבע לארבעה חלקים בסיסיים. זה נקרא דומם, צומח, חי, מדבר. מדבר זה בני האדם. אנחנו רגילים לביטוי הומו ספיינס, האדם החושב, אבל הביטוי מהמקורות שלנו הוא דווקא אומר מדבר. לא רק חושב, לחשוב זה לא חוכמה, החוכמה זה לחבר את המחשבה עם דיבור, עם התבטאות, עם תקשורת. אז זה הביטויים, דומם, צומח, חי, מדבר. אנחנו המדבר, אנחנו הכי מפותחים, אנחנו הכי גבוהים כאן. בקצה השני יש את הדומם, הדומם זה לכאורה מאוד מאוד רחוק מאיתנו. ובאמצע יש את החי ומתחתיו את הצומח. שניהם קיימים בנו. יש בתוכנו מעין חיה, הצד החייתי שלנו, הצד היצרי שלנו, הצד הפראי שלנו. ויש בתוכנו גם צד שהוא כמו עץ שצומח, כמו שדיברנו עד עכשיו. מה ההבדל בין הדברים האלה? כשאני מגדל חיה או מאלף חיה, גם חיה בחוץ וגם את החיה שבתוכי, אני צריך לעשות כל מיני דברים כדי למשטר אותה. אני צריך לשים לה גדרות, אני צריך לדרבן אותה עם מקלות או עם דורבנים כדי שהיא תתקדם. לפעמים אני צריך לכעוס עליה כדי להניש אותה. כל האילוף הזה הוא בעצם לשים גבולות. לפעמים זה גם פרסים שנותנים לחיות, וזה גם אין עונשים שנותנים לחיות. וגם אם אני מנסה לכוון חיה, אני קצת נותנים מכות על החיה שהיא תזוז לאן שאני רוצה. זה כמו החוכמה שדיברנו, שהיא אומרת לך מה לעשות.
עצים זה לא יעזור לי. אני יכול לצעוק על העץ כמה שאני רוצה, אני יכול לדרבן אותו כמה שאני רוצה, אני יכול לבעוט בו כמה שאני רוצה, אני יכול להגיד לו שיש כל מיני חוקים, אני יכול לתת לו כל מיני פרסים, זה לא משנה כלום. מה הדבר היחידי שאני יכול לעשות? אני יכול לדאוג שיש סביבה טובה ולהשקוט אותו, הוא יצמח בקצב שלו. זה בדיוק מה שהגדרנו למילה עצה, זה נורא נורא יפה. כמו שיש הוכחה וחוכמה והוראה ופקודה, ולעומת זאת יש עצה, שעצה אומרת אני לא יכול לשלוט בך, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות, אני מכבד אותך, אתה יש לך את קצב הצמיחה וההתפתחות שלך, זה בדיוק בדיוק מקביל היחס בין חיה לבין הצומח. את הצומח אני, זה מגוחך, לנסות לצעוק ולהוכיח, ולהוכיח בשני המובנים, גם מלשון הוכחה וגם מלשון תוכחה, זה לא קשור. אני רק צריך להשקוט ולסמוך עליו ולבטוח בו, ואז הוא יגדל. עכשיו תראו, אם רק כדי להשלים את כל הרעיון הזה, תראו דבר נורא נורא יפה. אמרנו שיש דומם, צומח, חי, מדבר. ולכאורה, הדומם זה הכי הכי פשוט ונחות ולא מפותח. זה אבנים, זה חול, זה מים. מאז יש צומח, זה יותר מפותח, אבל זה עדיין די פרימיטיבי. ואז יש את בעלי החיים, זה יותר מפותח. וזה כבר זז, ויש כבר אינטליגנציה רגשית אצל בעלי חיים, ואולי אפילו אינטליגנציה ממש אצל בעלי חיים מפותחים. ובסוף בסוף יש מעל כל זה את בני האדם. ואנחנו הכי מתוחכמים והכי מפותחים. אבל הרגע מה עשינו? עשינו מין היפוך. יצא לנו שיש משהו יותר יפה, יותר בוגר בעץ מאשר בחיה. שהעץ זה כמו אדם בוגר יותר, שאני לא מנסה להכריח אותו. ילד קטן, אני שם לו גבולות, הוא כמו חיה. וככל שהוא מתבגר ונהיה אוטונומי, אני מתחיל לייעץ לו. יש אגב דבר מאוד יפה, שיש פרשה שכתוב, פרשת שופטים, כתוב שצריך בכל מקום, בכל עיר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. צריך שופטים שיגידו מה נכון, מה לא נכון, וצריך שוטרים שיאכפו את החוקים האלה. אבל אז בנביא ישעיה הוא אומר משהו נורא מעניין. הוא אומר, בשם הקדוש ברוך, הוא אומר, אשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה. כשהנביא מדבר על העתיד, הוא לא מדבר על שופטים ושוטרים, הוא מדבר על שופטים ויועצים. בגלל שהוא בעצם אומר, בעבר, כשאנחנו היינו ילדים, היינו צריכים שוטרים. אבל בעתיד, את השוטרים נחליף ביועצים. אז אמרנו עוד פעם, שוטרים זה כשאני כאילו חיה, אז אני צריך שמישהו יאלף אותי וימשטר אותי ולא יבטח בי, אבל כשאני מתבגר אני נהיה כמו עץ, ואז אני צריך יועץ שיכבד אותי וישקע אותי, ואני אגדל לבד, אתה לא צריך, להכריח אותי לשום דבר. אז זה הופך את הדברים. אז עכשיו, לסיכום של כל הדבר הזה, אז נעשה משהו נורא נורא נחמד. נעבור על הדומם צומח חי מדבר, ונראה שלמרות שעל פני השטח, הדומם זה הכי נחות, ואז את הצומח, ואז את החי יותר גבוה, ואנחנו הכי גבוה, בעומק זה הפוך בדיוק. ואנחנו צריכים לשאוף כבני אדם, להידמות לחיה, ולהידמות לעץ, ולהידמות לאדמה. יש, בעומק זה כאילו משהו הפוך, יש משהו ללמוד מהחיה, ועוד יותר מהצומח, כמו שעשינו, ובסוף, בסוף, בסוף, יש משהו הכי יפה ללמוד מהאבן הדוממת. אז נורא נורא בקצרה, אנחנו היצור הכי מפותח והכי משוכלל והכי מתוחכם בעולם, יותר מכל החיות, יותר מכל הקופים והדולפינים. אבל לפעמים מרוב שכל, ומרוב תרבות, ומרוב ידע, ומרוב טכנולוגיה, ומרוב מסכים, אנחנו גם הכי הכי מתוסבכים. ואנחנו מנותקים מדברים פשוטים וטבעיים, שבעלי החיים נראה שהם הרבה יותר מחוברים אליהם מאיתנו. אז היום כשהגענו לעידן הכי הכי טכנולוגי, עם האינטרנט ועם המסכים, אנחנו כל כך מנותקים מהטבע, מיצרים הישרדותיים פשוטים, מהבנה פשוטה של מה זה לבחור בחיים, לרצות בחיים, להביא ילדים, להקים משפחות, לחיות. הרבה אנשים מנותקים מזה, אומרים אולי לא צריך להביא ילדים, אולי לא צריך להתחתן, אולי רק צריך כל היום לראות סרטים ולחיות ולטייל. זה מאוד הפסחלטנות כזאת, יש משהו ללמוד מהחיה שיש לה חיות ושמחה וטבעיות, במובן הזה יותר בריאה בנפשה, היא מלמדת אותנו משהו יותר גבוה מה שהאדם יכול ללמוד. אבל עדיין, כמו שאמרנו, היא צריכה שימשטרו אותה ויאלפו אותה, משהו פרוע. אז עוד יותר גבוה מזה זה העץ. העץ והצומח, כמו שאמרנו, יש בו איזה שקט עם השורשים שלו והגזע שלו והענפים שלו והפירות שלו. הוא גדל, הוא צומח, הוא שואף למעלה, רק תשקה אותי, תלמד אותי, תן לי מים, תן לי אור, ואני גדל. זה יותר גבוה מהחיה,
ולכן עצה זה יותר גבוה מניסיון להכריח מישהו לעשות משהו. ואז אפשר לבוא ולהגיד שמעל כל הדבר הזה יש משהו מאוד מאוד יפה בחומר הדומם, בדממה שלו, בשקט שלו, בפשטות שלו, שהוא מתבונן בלי לעשות רעש. ולכן הרבה אנשים מרגישים שהמקום הכי רוחני בעולם זה המדבר. יותר מהעיר, יותר מהיער עם החיות שלו ועם הצומח שלו. כשאני בא למדבר, אז אני במקום הכי דומם, תרתי משמע, שיש הרבה חומר דומם ויש הרבה דממה. ובמקום הדומם הזה, בשקט הזה, אני יוצא, ותראו איזה דבר יפה, אמרנו שזה דומם, צומח, חי, מדבר, מדבר זה אותיות מדבר. זה סוגר מעגל. יש במדבר איזה דיבור אחר, פנימי עמוק יותר, זה אפילו לא עצה. זה פחות מעצה, אני רק מדבר. והמדבר שומע, המדבר מוציא איזה דיבור אחר. אז אם אנחנו מדברים על הנהגה, ההנהגה של הדורות הקודמים, אתה יותר כמו שופטים ושוטרים, תיתן לך. השופטים זה כמו הרובד של האדם שחושב ולומד ומתבונן, והשוטרים זה לחיה שבנו. אבל העתיד לבוא השוטר יתחייף ביועץ, היועץ הולך אל הצומח שבנו. עוד פעם, שופטים, שוטרים, יועצים, זה האדם שצריך שיהיה משפט ושכל, ואז החיה צריכה שוטר, אבל אז יש את הצומח, שהוא כבר לא צריך שוטר, הוא צריך יועץ, שיגיד לו מה לעשות, ואז, וזה הדור שלנו. הדור שלנו לא רוצה שהכל יהיה רק משפט ושכל, למרות שזה חשוב, והוא לא רוצה רק שוטרים שיגבילו אותו ויוכיחו לו וינסו בכוח להכריח אותו להגיע לאיזה מסקנה או לאיזה יד. הוא הרבה יותר כבר מחובר למקום של העץ שצומח מעצמו. הוא צריך שיכבדו אותו, צריך שיאמינו בו ויתנו לו עצה וישקו אותו. ואולי אנחנו נגיע לאיזה דור מאוד רוחני, שהוא יהיה קצת כמו המדבר, כמו הדור של המדבר, שהוא כבר... רק, אפילו לא צריך שיעצו לו, רק צריך לשמוע דיבורים של אמת. הדיבורים של האמת הוא כבר יפיק מים ואור ושמחה וחיים. וכמו שבאמת במדבר היה, בתחילת המדבר היה צריך להקות בסלע כדי להוציא ממנו מים, כי זה סלע זה דבר קשה, אבל בסוף, בסוף אחרי 40 שנה במדבר שהתבגרו, אז היה צריך רק לדבר אל הסלע והוא הוציא מים. אז זה הדיבור, המדבר, של החומר הדומם, הסלע הדומם, שיש בו משהו באיזשהו מקום, השיעור הרוחני הכי עמוק שאפשר לקבל, זה כמובן כבר מעבר לט"ו בשבט, מעבר לצומח, זה להתחבר לאיזה משהו עתידי כזה יותר גבוה. אז עד כאן, היו שלוש עצות קדושות ועשירות, אני מקווה שזה ייתן לכם חומר למחשבה, וחומר למחשבה רגשית גם להתבוננות, ושגם אם קיבלתם נקודה, ניצוץ, פרי, או כמה מתוך כל המכלול העשיר הזה, הפרדס הזה, אז אני מקווה שקיבלתם משהו וזה יפרה אתכם בחיים שלכם. ואם מישהו בא לו להוסיף או לשאול משהו, נראה לי אפשר אחד, שניים, משהו שאולי עלה לכם, התעורר לכם, מתוך כל הדבר הזה, אז תגידו אתם. סליחה? על יהוד... בדומם צומח חי מדבר. יש באמת, מה שהיא שואלת זה שיש מקומות שכתוב שבעצם יש קומה חמישית לדומם צומח חי מדבר, יש קומה חמישית שהקומה הזאת נקראת ישראל. ככה כתוב בחלק מהספרים. שזה, אמנם אנחנו בני אדם, אבל אנחנו גם צמחים, אנחנו גם בעלי חיים, אנחנו גם דומם, אנחנו הכל. אבל בעצם הרעיון הזה אומר שהסיפור הזה שנקרא יהדות, שנקרא תורה, הוא בא להוסיף כאן עוד קומה על גבי הקומה שנקראת להיות בן אדם טוב. להיות בן אדם טוב זה דבר גדול ויפה ונהדר. יש הרבה מאוד אנשים טובים בעולם. אבל הסיפור היהודי הוא באיזשהו מקום אומר שזה לא מספיק. כמו שיש ביטוי כזה שנקרא דרך ארץ קדמה לתורה, דרך ארץ זה להיות אדם טוב, אדם מנומס, אדם מידות טובות. אבל כמו שאומרים שדרך ארץ קדמה לתורה, שבעצם קודם כל מצווים לך להיות בן אדם טוב, אחרי זה נדבר על להיות יהודי טוב, זה נכון. אבל הצד השני של זה, זה שדרך ארץ זה גם רק הקדמה לתורה. ושהמטרה, השאיפה היהודית מאז ומעולם, הייתה גם להיות בני אדם טובים. אבל לא רק, ואפילו לא בעיקר, אלא על גבי זה רוצים להיות בן אדם טוב ורוצים למשהו יותר מזה. להביא כאן איזה אור אלוקי, איזה חוכמה אלוקית,
שנוכל להוריד אותה ולהביא אותה לעולם. אז זה השאיפה של הקומה החמישית. אגב, משפט אחד קטן תוספת. כולנו מכירים את המילה מצוות, וכולנו יודעים שיש משהו במילה מצווה שהוא קצת מכווץ. בגלל שמצווה זה מלשון ציווי. ומצווה נותן הרגשה שאני מין חייל, ויש מפקד בשמיים, המפקד הזה מצווה עליי ואני צריך לציית לציווי. אבל תראו דבר נורא יפה. אם פותחים, דיברנו על הקבלה ופנימיות התורה, אם פותחים את ספר הזוהר, הספר הקבלי העיקרי, המצוות שם לא נקראות מצוות. איך הן נקראות? הן נקראות עצות. בספר הזוהר המצוות נקראות עצות. זה אותו דבר, זה אותם תרי"ג מצוות, הם נקראים תרי"ג עצות. זה בעצם בא לבוא ולהגיד, בחיצוניות של התורה, בנגלה של התורה, אני מדבר בשפה של מצווה מצווה. אבל ככל שתעמיק פנימה, התדר ישתנה, המנגינה תשתנה, אתה תראה שבעצם התורה אומרת לך, זה עצה. אתה יכול לקחת אותה, לא לקחת אותה, אתה אוטונומי, ואני סומך עליך לעשות את הדבר הנכון, אבל זה באמת בידיים שלך, זה העצה שנותן לך. אז בנימה הזאת זה טוב ככה לסכם את כל הדבר הזה, שדרך לחשוב על כל היהדות, כל הסיפור היהודי, לא כל כך כמצווה, או לא רק כמצווה, וגם כפשוט עצה טובה. אגב, הרבה פעמים שאני רוצה לתת עצה לחבר שלי, אבל ממש עצה מעומק הלב, נגיד אני, יש איזה סרט שאני מרגיש שהוא ממש ממש כדאי שהוא יראה אותו, ואני חושב שהסרט מעולה והוא נורא ייהנה ממנו, אז אני לא אגיד לו את זה באיזה מיני מה כזאת תשמע, כדאי לך אם אתה רוצה, אז זה יהיה עצה, אבל איך אני אגיד אותה? אני אגיד לו, אחי, אתה חייב לראות את הסרט הזה. אז הנה אנחנו רואים שלפעמים אפשר לדבר בשפה של מצווה, של ציווי, אבל בעצם זה עצה. אז ככה אפשר לחשוב על זה, שכשהקדוש ברוך הוא נותן לנו דברים כמו שבת וכל שאר המצוות, אז הוא אומר, אתם חייבים, אבל צריך לשמוע את זה, אתם פשוט חייבים לעשות את זה, הדבר הכי כיף בעולם, זה עצה, זאת עצה שהיא כל כך מתלהבת, שהיא מתבטאת בשפה של חיוב או מצווה או דברים כאלה. דרך מעניינת לחבר את שני המושגים האלה של מצווה ועצה. בסדר, דיברתי מספיק, כל טוב שיהיה לכם, ערב טוב, והרבה בהצלחה בכל העשייה שלכם בשנה הזאת.